בשבועיים האחרונים אנחנו רואים בכל שווקי ההון בעולם ירידות שערים חדות שמפחידות את המשקיעים מפני משבר כלכלי נוסף כמו שראינו ב-2008. נמצא איתנו היום אמיר כהנוביץ', הכלכלן הראשי של כלל פיננסים. שלום אמיר. שלום ליאור. בעצם אנחנו ממשיכים לראות ירידות. מה ממשיך להפחיד את המשקיעים? המשקיעים רואים שתי נקודות בעולם שמטרידות אותם. הראשונה זה ארצות הברית, נתוני מקרו חלשים שחלק מהם אפילו מאותתים על הידרדרות והאטה. וכמובן ההורדה הדירוג של סוכנות הדירוג סטנדרט אנד פורס מהדירוג המושלם של ארצות הברית, ובצד השני של הגלובוס באירופה, סיכון של מדינות עולה, חובות של מדינות לא ברורים, המשקיעים מנסים להבין את ההשלכות שלהם על התקציבים, על הביקושים המקומיים ועל המערכת הבנקאית. אלה המרכזים, אנחנו יכולים לראות בשבוע האחרון, למשל את צרפת בימיים האחרונים, את הסיכון של צרפת עולה משמעותית, והוא הופך להיות איזשהו עוד גורם סיכון שמפחית המשקיעים. אם אנחנו באמת מדברים על ההורדת דירוג של ארצות הברית, אנחנו דווקא רואים שמשקיעים עם כל מה שקורה בעולם, בורחים ומתחילים לקנות איגרות חוב של ארצות הברית. איך זה קורה דווקא? נכון. למרות ההורדת דירוג של ארצות הברית, התשואות על האג"ח לעשר שנים למשל יורדות והגיעו לשפל מאוד נמוך. הסיבה לזה, נכון שהסיכון של ארצות הברית הוא אולי טיפה יותר גבוה מבחינת סוכנות הדירוג, אבל דווקא המשקיעים, אם אנחנו מסתכלים על פרמיית הסיכון של אג"ח אמריקאי, מבחינת המשקיעים הסיכון לא עלה, הם לא כל כך סופרים את ההורדת דירוג של סטנדרט אנד פורס. מה שכן, הם מרגישים שהמצב בעולם פחות בטוח, ומאמינים שהבנק המרכזי באירופה, בארצות הברית, סליחה, ידחה את מועד תחילת העלאת הריבית, וחיזוק להערכות האלה מגיעות השבוע, שנגיד הבנק המרכזי שם, ברננקי, מודיע, אני לא מעלה את הריבית, אני מתחייב, אני לא מעלה את הריבית שנתיים רצוף עכשיו, משאיר אותה די קרוב לאפס, ואם הריבית לא עולה, המשקיעים מבינים שהאג"ח הממשלתי עדיף, והתשואות שם באמת נופלות. אוקיי, אז בארצות הברית אנחנו מבינים מה קורה עם הריבית, ולמה נגיד משאיר אותה על כנה. אבל אצלנו בישראל, בעוד שבועיים, הנגיד שלנו צריך להכריז מה הוא עושה עם הריבית, שעד עכשיו הוא נהג להעלות אותה בהדרגה. מה אתה צופה שהוא יעשה ומה השיקולים שמנחים אותו? טוב, אז באמת כמו שאמרת, לפני לא הרבה זמן הציפיות היו שבנק ישראל ימשיך להעלות את הריבית פעם בשלושה חודשים, נראה עוד ועוד העלאות ריבית, כמו שראינו עד עכשיו פחות או יותר, אבל בעקבות האי ודאות בעולם, אנחנו רואים את הירידות בשווקים, אנחנו רואים את מחירי הסחורות יורדים ומורידות את הציפיות האינפלציוניות בישראל, ויש עוד דברים שמורידים את הציפיות האינפלציוניות בישראל, אם זה המחאה שקורית היום בישראל ומעכבת עליות מחירים שהממשלה סופגת אותם. זאת אומרת שהמשקיעים חושבים שהמחאה תצליח ותוריד מחירים? המשקיעים חושבים שבינתיים זה לפחות יעכב את עליות המחירים, חושבים שאולי כן יהיו איזה שהן רפורמות שיעזרו, אבל בעיקר הירידה שאנחנו רואים בציפיות האינפלציוניות מגיעות מהעולם, והדבר הזה גורר את המשקיעים להאמין שבנק ישראל לא יעלה את הריבית, הוא ינסה לתמוך בכלכלה, ינסה לתמוך ביצואנים, להשאיר את השקל קצת נמוך, ומבחינה הזאת לא רואים מעלה, ויותר מזה, אפילו מקמים לחודשים הקרובים מגלמים שאפילו יכולה להיות הורדת ריבית של בנק ישראל. שזה בניגוד למה שראינו. אוקיי, אז אם באמת הנגיד יחליט להוריד את הריבית, איך אני כצרכנית ארגיש את זה? טוב, קודם כל, נכון שהשוק מגלם שהוא יוריד את הריבית, אבל קודם כל להערכתנו הסיכוי הוא לא כזה גבוה שהוא יוריד את הריבית, אבל הוא קיים. צרכנים ירגישו את זה דרך כמה כיוונים. קודם כל, הורדת ריבית יכולה להמשיך לנפח את מחירי הדירות. ככה שפישר למעשה אומר, תקשיבו, אני דואג כרגע ליציבות הכלכלית של ישראל, עם כל הרצון שלכם להוריד מחירי הדירות, אני חייב קודם כל לדאוג לכלל המשק. אז אם את צרכני דירות, כמובן שמי שכבר קנה דירה, יכול ליהנות מזה אם הוא יוריד את הריבית, כי אז עלויות המשכנתא שלו יכולות לרדת, הריבית על המשכנתא הזאת יכולה לרדת. וכמובן שאם זה יחליש את השקל, הורדת ריבית שכזאת, אז אנחנו כצרכנים, כל דבר שנייבא יהיה לנו יקר יותר. ויש עוד השפעות, אבל אלה הגדולות יהיו. אמיר, תודה רבה. תודה ליאור.